Virotai verabotai. Dalia Friedland. פרסי כינור דוד לאומנים המצטיינים אשתקד הוענקו בנוכחות סגן ראש הממשלה אמר אבא אבן. דליה פרידלנד, שחקנית הקולנוע של השנה. והזוכה המאושרת היא... והזוכה בפרס שחקנית המשנה הטובה ביותר לשנת 1999 היא... דליה פרידלנד, החברים של יאנה. Знаешь меня? Помнишь? Дождь. Все разумела. Ты шепчешь мне на ухо. Давай сейчас. Мадам, если вдруг завтра конец. Давай сейчас. לא הייתה שותפות באשמה. לא. הרשעות רציתי להקיז החוצה. הייתה אינפלציה, ואני נשארתי בחיים. היו הקומוניסטים, ואני נשארתי בחיים. ואם הנאצים יבואו, אני אשאר כאן ואני אמשיך להזכיר את החדרים שלי. איזה ברירה יש לי. מה עוד אני יכולה לעשות? איפה היא? גברת, מה את רוצה? גברת, תמי. תעזבי אותה. איפה את? היא ישנה. תמי. את לא רואה? מה עליה את הולכת? תמי. גברת. תמי? תמי. תמי. תמי, קומי, התעוררי. תמי! מי את? תמי. מה את רוצה? זאת אני, שרית. איפה הילד? תמי! גם לי זה נמאס, כן? רמי! אני בשבילך מצרתי את עצמי, ואת בגללה מוכנה לריב. רמי, לאן אתה הולך? כדאי טוב מאוד איך את תוכלי למצוא אותי. רמי. הגיע בנעליים ותחתוניות ספוגות דם, אבל הפנים... זוהרים. ולא קרה לה כלום? מה צריך היה לקרות? אלוהים הוא האלוהים. אלוהים הוא האלוהים. אלוהים הוא האלוהים. אלוהים הוא האלוהים. למה לא השתנית? זוכר את המסיבה? המסיבה. כן, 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 ברור. אתה שכחת, בטח אף פעם לא חשבת על זה. ברור שחשבתי. את... בסי, בסי בוקסר. מה שלומך? מי שם? אני גם לילדת את עצר בן בלג בן ציפור. מי? מי? מאיר בן ליפה בעל סורי. ובלעדי פלדות לא ייתן לתלוש שערות מזנב סוסו של אביו. מה אתה עושה? פית, פית. זה נשאר בסיד שם צבק לזום. פייר דריה, מה פצית? זה טו די קושון. שוויין חי. בטוף כמה. Adam, you must tell her that you are not friend. Hey! Hey! Mi me fagad mi Virginia Woolf, Virginia Woolf, Virginia! Who's Afraid of Virginia Woolf? By Edward Albee at the Habima Theater. אני חשבתי שאני עושה במכנסיים מרוב צחוק. אני באמת חשבתי שאני עושה במכנסיים. אתה חושב אותי לאישה מן הרחוב? אז מה בעצם מהלך בראש? אהבה טהורה, אני אביט בעיניך ואתה תביט בעיניי, אנחנו נחזיק ידיים ואני אתן לך את החלק היפה ביותר שלי. איזה חלק? ראשי וליבי. 12 שנים תמימות, חיכיתי בסבלנות אינסופית. אלוהים, ידעתי שלא כל יום מתרחשים ניסים. אבל פתאום נפלה עליי הצרה האיומה הזאת, ואז ידעתי, הנה יקרה הנס. כשהמכתב של קרוקס קצת שכב בתיבה, לא חשבתי לרגע שתיכנע לתנאים שלו. הייתי משוכנעת שתענה לו, לך תפרסם את זה בראש חוצות. הרבי מיין הארט בט, פרגס מכנית,
In Leid, in Frieden, vergess mich nicht, weil ich bleib ewig dein, gedenk das geht, wo du wirst sein, vergess mich nicht. הגיע הזמן שתחליטי כבר. מה כתוב? מה את רוצה לעשות? הגיע הזמן שתחליטי כבר מה את רוצה לעשות. אני רוצה לעזוב את הבית ואז להחליט. את חושבת שאת יודעת הכל. חכי שתתבגרי. אני יודעת מספיק בשביל לרצות לעוף מפה ולא לראות את הפרצוף שלך יותר. אז מה יצא מזה שנסעת? כן. תני לב על חטאייך. לא חטאתי כי אם באהבה אותך. על כן תמותי. לא מימי בך מעלתי מעל, לא מימי הקסיו אהבתי שלא כדין. הרעש, הסי! כראינו ויעיד בי. הוא העיד בך! ומה אמר יקיר? כי נענית לו. הוא לא היה עזבני, הוא היה מתוח. מה פתוח? משוגעת כדי כך הוא לא היה. אני אמרתי שבן משוגעת? מישהו פה שמע אותי אומרת משוגעת? כסף! את שמעת את המילה משוגע, יוצאת מהפה שלי. שמעתי משוגע, אבל לא ראיתי מאיפה זה בא. במשפחה שלנו יש מסורת ארוכה וחשובה לגפילטה פיש. אני קיבלתי את המתכון מסבתא רחל, שקיבלה את זה מסבתא חנה לי, שקיבלה את זה מסבתא מרים. דוד, תהיה חזק למענך. למה אני? למענך ששנה? מוכנה לסלוח לי? תגידי לי. אני רוצה שתבואי. לזה אני מתפללת מכל הלב. יהודים רחמו רחמו לב נדיב בכם פועם, מכאב לא יתעלם הוא, באסון על אחותכם. ולי יש סוד נחמד שעוד לא גילינו לאף אחד. אנחנו זרענו מתחת לפלסטיק זרעים של מסטיק, זרעים של מסטיק. בקיץ הבא, בקיץ הבא נרוץ לגינה בכל יום, ועל כל גבעול ועל כל ענף יבשיל לנו מסטיק אדום. אדון חרדון פחד מאוד מגברת חרדונה, כי הוא היה כזה רזה והיא כזו. איזה רוח, איזה רוח, מן העץ נפל תפוח, בוא נרוץ סביב לגזע עד מחר. על העץ יש לנו אוסף תפוחים, כולם עוד בוסר, לא אכפת לנו בכלל שמאוחר. על העץ יש לנו אוסף תפוחים, כולם עוד בוסר, לא אכפת לנו בכלל שמאוחר. בוא נקפוץ עד הצמרת, בוא נרוץ מהר לקרן, בוא נראה אם כבר השאירו אשכולות. בואו ונפיל כולנו שיר נפלא.